אותו דבר. או מחויב המציאות שאני תמיד ארצה לדעת יצירתי, לא משנה, כל דבר. זה הסיפור של כולם, אני חושב. נכון, נכון. רק עליו אנחנו רואים באמת ושקר, אבל מישהו אחר זה טוב ורע, מישהו אחר זה שמחה ועצבות, אותו דבר. זאת אומרת, זה כמו שמישהו יגיד מחויב שאני ארצה להיות שמח. מישהו יגיד מחויב שאני... אוקיי, אם זה מחויב, אז אתה בבעיה רצינית ביותר. למה? כי במציאות שלנו אין שום דבר שאם תגיע אליו, תקבל את מה שאתה רוצה בשלמות. זאת אומרת, תמיד יהיה לך חיסרון. עכשיו בוא נבדוק, בוא נגיד ניקח אותך עם האמת והשקר. אם אתה אומר, מה זה אומר לחפש את האמת בעיניך? אתה אומר, אני רוצה למצוא את האמת. מה זה אומר? מה אתה רוצה למצוא? אתה רוצה, מה זה אומר למצוא את האמת? שלא יהיה לך ספק, זה מה שאמרת קודם, נכון? אבל הספק תמיד יהיה. למה הוא תמיד יהיה? כי אם יש לך אותו עכשיו, גם אני אתן לך את התשובה לך ספק. למה? תראה, מה שאין לך שאלה עכשיו, מה שבאמת אין לך שאלה עכשיו, לא משנה מה יקרה, אין שאלה. אבל אם יש שאלה... זה גם כן, נכון. אם אין לי שאלה עכשיו, מי שיכול להגיד, היי, אתה תלב לזה? מה שבאמת אין לך שאלה עכשיו. לא, כי יכול להיות שיש לך שאלה מודחקת, אתה מבין? בוא נניח שיש דבר שאין לך לגביו שום שאלה, שדרך אגב קוראים לו כלום. כן. אוקיי? שלגביו אין לך שאלה, ולא יכולה להיות לך שאלה, כי אין שם כלום. אבל לא ניכנס לזה. זה לא, אתה... חיים קשים. עכשיו בוא נתקדם. תקשיב. לגבי, כשאתה אומר אני רוצה לחפש את האמת, מה אתה בא לומר בעצם? אני רוצה להגיע לוודאות, נכון? אבל אי אפשר להגיע לוודאות. כי אם יש לך שאלה, נגיד אתה שואל, תשאל שאלה. שאלה כלשהי שיש לך שאלה. תראה, יש בשולחן, יש לך שאלה? לא. אז אל תשאל. נכון. ותשאל שאלה שיש לך שאלה. השאלה הראשונה, אם יש הבדל. תגיד, האם יש הבדל בין משהו למשהו? בסדר? יפה. עכשיו, אם יש לך שאלה, זה אומר שבתוכך בלב יש מקום של שאלה. יכול להיות שיש גם מקום של תשובה, אבל יש גם מקום של שאלה. עכשיו, גם אם אני אתן לך את התשובה, זה לא מחק את המקום של השאלה. רק מילא אותו, אבל אתה עדיין עם שאלה. כי יש שאלה, תשובה. כאילו השאלה תצוץ, לא, זה לא נעלם. השאלה תצוץ ואתה צריך למלא אותה עם התשובה. אז היא עוד פעם צצה, אתה צריך למלא אותה עם התשובה. טוב, אני יודע שיש מצב שבו אני יכול... זה המשל, זה... אני אתן לך משל אחר, שהתשובה מגיעה במעלימה את השאלה. אין כזה במציאות. בוא ננתח את זה, בוא ננתח את זה. אתה ממשיך לקרוא את זה. אתה אל תלחץ. אל תלחץ. אני לא מחוץ. אנחנו בודקים. אנחנו בודקים. בסדר, יכול להיות שאני טועה בהכל. אם אני טועה בהכל, יש לך מזל עוד יותר גדול, אבל לא משנה עכשיו. בוא נתקדם, בוא תסביר לי אתה מה זה נקרא לחפש את האמת. ואתה מבחינתך לחפש את הטוב, אתה שומע? לחפש את הטוב, לחפש את האושר, לא משמע שתרצה תלביש על זה. מה זה אופן? מה אתה מגדיר כאמת? שאתה אומר לחפש את האמת, מה אתה מתכוון אמת? לדעת שמשהו באמת ככה. מה זה אומר שהוא באמת ככה? שזה אמיתי, שזה באמת ככה, והוא, כמו שאמרת מקודם, הוחלט, זה לא ישתנה לי עוד רגע. שזה ככה וזהו. לא עוד, מה? פתאום, לא, אולי זה ככה, אולי זה ככה, ואולי לא, ואולי... רגע, רגע, אז מה? אז מה אם יש ואולי? יש ואולי, יש תשובה, למה לא? רגע, לא, אז אני שאלת את מה זה האמת, אני יודע שזה מה שהוא ומה שהוא. לדעת מה הוא הדבר באמת. כרגע. איך? אם הוא ישתנה. תן דוגמה, אתה עכשיו בוא תיקח שאלה, נגיד לדוגמה, אתה שאלת שאלה, אני רוצה להבין אם זה ככה או ככה. כן. עכשיו, השאלה הזאת הייתה לך אותה לפני חודש? לפני חצי שנה, אתה את השאלה הזאת? לא הייתי. לא. היום יש לך אותה? כן. אתה יודע מה זה אומר? שגם אני אתן לך את התשובה, יכול להיות שבעוד חודש תהיה לך עוד פעם שאלה על אותו דבר אפילו. אתה מסכים איתי? בטח. או במילים אחרות. לפני חודש, חסר לך את הזה? לא. היום חסר לך? כן. מסקנה. גם אם יהיה לך את זה, יכול להיות שיהיה חסר לך אחר כך משהו אחר, או אפילו את אותו דבר. בוא נניח שזה יהיה, אולי יהיה חסר לי, וגם גם עושים, ואולי לא. יפה, נכון, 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 רגע, תקשיב. אבל כשאתה מבין שיכול להיות שגם אם אני אתן לך את התשובה יהיה חסר לך, אולי, זאת אומרת שהתשובה לא מספקת, כי עדיין יש את הספק, אבל אולי בעוד שנה אני אגלה משהו אחר. לא, עד שאני אגלה שהוא...
שאני אגלה את הדבר החדש, אתה שזה מביא... יספק אותי. בשנה הזאת, אני אגיד לי ממש נחמד. אז מה זה נקרא? רגע, אז מה זה נקרא לחפש את... לא, לא, אז זה נקרא לחיות באשליה. למה לחיות באשליה? תקשיב, כי אתה בעצם אומר, לא, אתה אמרת, אני רוצה למצוא דבר, שלא יהיה לי שאלה, אולי הוא ישתנה. אבל אתה עצמך קולט שיכול להיות שבעוד חודש אני אלמד משהו חדש, שישנה לי את כל תפיסת המציאות שלי. אז כשקרה, אתה יודע מה, בסדר, מהחדש. אז כשאני... אתה יודע למה תמיד יהיה לך ספקות? כי כל מה שאתה יודע מבוסס על השכל שלך. ותמיד תוכל להגיד, ואולי אני טועה בהכל. השאלה הזאת, ואולי אני טועה בהכל, יכול להיות, יש לה תשובה, אפשר למצוא לה תשובה מוחלטת? לא, כי אתה לא יכול נכון. אבל השאלה הזאת היא קיימת. היא קיימת, אז תמיד תהיה שאלה, אתה לא מבין את זה. אני מרגיש בתוך תשובה שעזרת לא, שאלה אני מחזיר אותו אליך עכשיו. רגע, אני מנסה להסביר לו, הוא טען טיעון בהתחלה. הוא טען טיעון שאומר שמחויב שהוא יחפש את האמת. כמו שבן אדם אומר, מחויב שאני ארצה להרגיש טוב. אם מחויב שתרצה להרגיש טוב, זה אומר שמחויב שתרגיש רע. כי אם אתה אומר, אני רוצה להרגיש טוב, פירושו מחויב שאני עכשיו שיש טוב ורע. אחי, אם מחויב שאני ארגיש טוב, זה אומר שמחויב שאני אחשוב שיש טוב ורע, אז מחויב שאני אסבול קצת תמיד. ואם אתה אומר מחויב שאני אחפש את האמת, פירושו מחויב שאני אחשוב שיש שקר. אז אם מחויב שאני אחשוב שיש שקר, אז זה אומר שמחויב שאני לעולם לא אמצא את האמת. אז אולי אפשר להגיד שאני שומע מה שאתה אומר, אולי אפשר להגיד שיש אמת מסוימת שהיא מסוגלת גם להכין את האמת והשקר בתור אמת. עוד פעם. אני בעצמך לגמרי, אבל אתה צריך להבין כשאתה מחפש, מה אתה מחפש. אבל אני רוצה להתייחס למה שאמרת, שאם אני רוצה להרגיש טוב, לא משנה אמת, לא משנה, אז אתה מבין שאם אתה רוצה להרגיש טוב, אתה תמיד צריך להיות, יש לך הרגשה של טוב ורע. אם מחויב, אם אתה אומר, תראה, מהרגע שנולדתי עד הרגע שאני אמות, לנצח נצחים אם אני קיים, תמיד יהיה לי רצון להרגיש טוב. פירושו, תמיד יהיה לי מחשבה שאומרת שיש רע. כי אם יכול להיות שיהיה מצב שלא יהיה מחשבה שאומרת שיש לי רע, אז לא מחויב שאני ארצה להרגיש טוב. נכון. נכון? ואם אתה אומר, תראה, מחויב שתמיד אני אחפש את האמת. או, זה תסביר את האמת לשקר. פירושו, מחויב שתמיד אני אחשוב שאולי יש שקר. עכשיו הבנתי. כי אם אני יכול להיות שאני אגיע למצב שאני לא חושב שיש שקר, כאילו, תראה, אתה אומר, בוא נבדוק, האם יש מצב שבו תגיע לאמת המוחלטת שבה לא לך שאלות? אם כן, אז לא מחויב שתחפש את האמת. נכון. ואם לא, אז מחויב שתמשיך לחפש. נכון. עכשיו אני אגיד שמחויב שאני אחפש את האמת. אוקיי, עכשיו אני שומע. אם ב-DNA שלך, במהות של התודעה שלך, כתוב, קיום שווה חיפוש אמת. פירושו, קיום שווה מחשבה שיש שקר. נכון. פירושו, קיום שווה לעולם, הרצון לא מתמלא. כי אם אני תמיד חושב שיש שקר, אז אני לעולם לא יכול למצוא את האמת. אני יכול למצוא אמת, אבל לא את האמת. אתה מבין? אז אתה בבעיה רצינית. עכשיו. גם זה אמור לעשות אותך למאושר, מה שהסברתי עכשיו. למה זה אמור לעשות אותך למאושר? למה? כי אם אתה באמת בטוח שמחויב המציאות שתמיד תחפש את האמת, אז אתה יכול להיות בטוח שמחויב המציאות שתמיד תסבול, ואז אם אתה תבין שבטוח שתמיד תסבול, אתה תפסיק לרצות לשנות את הסבל, ואז אתה לא תסבול. כאילו, אם אתה באמת בטוח, איך נבדוק אם אתה באמת בטוח, אם אתה מחויב לחפש את האמת או לא, איך נבדוק את זה? מאוד פשוט. אתה טוען שמחויב שתחפש את האמת. עכשיו תתבונה לתוכך, תשאל את עצמך, האם אני בטוח בזה 100%? כי אם כן, אני אסבול לנצח, ואז אין טעם לחפש. תבין? ואם לא, אז אני לא בטוח בזה מיכל, אז בוא נבדוק אם זה נכון. תבין? רק תרחק טיפה. תבין מה אני אומר? כאילו שים לב, כשמישהו, אני חופר איתו, ואז הוא אומר לי, הנפרדות מחויבת. מה שהוא אומר, אמר לי, הוא עצר בנקודת נפרדות, הוא אומר, רצון להרגיש טוב זה מחויב. רצון לחפש את האמת זה מחויב. אז מה אני עושה? אני מראה לו, מחויב, מקובל. אם זה מחויב, תבין שמחויב שתסבול, אז אמור לשחרר אותך מהרצון לשנות. עכשיו, אם זה לא שחרר אותך מהרצון לשנות, זה אומר שאתה לא בטוח שזה מחויב. כן. אבל אני אסביר לך את זה. אם זה שאתה מבין, אם אחרי מה שהבנת עכשיו, אתה אומר, טוב, אז לא אכפת לי יותר. כאילו, אם אתה אומר, טוב, תראה, אני מבין שאני לא עולה למצוא את האמת, אז זה לא מעניין אותי יותר. כאילו, אם אתה אומר את זה, אומר, וואלה, הוא הבין שהוא תמיד יחפש את האמת, הוא הבין שהוא תמיד יסבול, ואז עכשיו הוא כבר לא מחפש. אבל אז אם הוא יגיד, זה לא מעניין אותי יותר, זה אומר שהוא כבר לא מחפש את האמת. אז עוד פעם הגענו לאותו נקודה, אתה מבין? יש לי שאלה, אבל הספק הוא חלק מהאמת.
מקובל, אבל הוא מצפה לקבל אמת מוחלטת. להגיד אמת, פירושו שיש היפוך ואתה ספק ביניהם. אם אתה אומר אמת, זאת אומרת ששקר יש ספק. אחרת למה שמוד לאמת? עכשיו תסתכל. אני אסביר לך יותר מזה. אם אתה חושב שמחויב שתמיד תחפש את האמת, למרות שזה לא נכון מה שאני רציתי להגיד עכשיו. עכשיו רציתי להגיד משהו והוא לא נכון. מי אמר שהוא מחפש את האמת? מה? הוא אמר. לא, אין לי בעיה. אני אומר לו שלפי מה שהוא אומר, שמה שאני אומר זה מדויק, בוא נבדוק ובוא נתבונן. תרכז. אתה אומר מחויב שאני אחפש את האמת, האם זה אפשרי שתהיה במצב שבו לא מחפשים את האמת? כי אם לא, אז למה אתה מחפש את האמת? ואם כן, זה אומר שאתה חושב שיכול להיות מצב שלא תחפש את האמת. נכון. אבל אתה יכול להגיד, יכול להיות מצב שאני אחפש את האמת כשנמצא אותה. נכון. אבל האם מבחינת התודעה, האם התודעה יכולה לחוות מצב של אי חיפוש אמת? כאילו, מה זה נקרא למצוא את האמת? מה זה אומר למצוא את האמת? נגיד, זאת האמת, זה, הנה זה? שאתה אומר, זאת האמת? פירושו ששללת משהו. פירושו שאמרת, זה לא האמת. שאתה אומר, תראה, אתה אומר, הנה זאת האמת. פירושו? ואני בטוח שזה אמת. אם אני בטוח שזה אמת, פירושו שאני בטוח שמה שלא זה, זה לא אמת. פירושו שיש לי ספק. בתוכי. כי אחרת לא הייתי יכול להיות בטוח שזה האמת. אם אתה אומר, תראה, זאת האמת, הנה, חיפשתי ומצאתי שזאת האמת. זאת אומרת, מצאתי שזאת האמת, פירושו שאתה אומר, זאת ולא היפוכו. זאת אומרת שיש בתוכך גם את היפוכו. ואתה נאחז ואומר, לא, זה לא זה, זה זה, זה לא זה, זה זה, לא זה, זה זה. אז אתה לא במוחלט. אתה מבין? כשאתה מגיע לאמת האמיתית, אז אתה לא אומר, זאת האמת. אין משהו אחר. אתה מבין? מה אני בלמור? אין משהו אחר לבנתי? כשמגיעים לאמת האמיתית, זה המקום שבו אתה יותר לא מחפש את האמת. מה זאת אומרת? כאילו אם אתה אומר זאת האמת על משהו מוגדר, זה מה שיש בתוכך גם כן את השקר, כי אחרת לא היית יכול להגיד שזאת האמת. אז מה אתה כן אומר? נכון, אז אני אומר, אז אני אומר שבחיפוש האמת, אם אתה רוצה להגיע לשקט המוחלט, אז אתה צריך לנסות להגיע להבנה שבהבנה שם לא יהיה זאת האמת, שנגמר המושג של האמת והשקר. אז מה יש שם? כלום. סוג של ידיעה? כן, להגיע למצב, יכול להיות שזה מצב, חבן? כן. יכול להיות שזה מצב בלתי אפשרי, לא משנה, אומר כעיקרון, אתה צריך לנסות להגיע למצב שבו לא יהיה לך יותר מושג אמת ושקר, רוצנו את העוקץ. אם רוצנו את העוקץ, נפטר העניין. תראה, אם טוב לך מזה שאתה מוצא את האמת, אז אם נבטל את האמת ואת השקר, לא יהיה לך טוב. אבל אם רע לך מזה שאתה מוצא, מזה שאתה לא מוצא את האמת, אז אם נבטל את האמת את השקר, לא יהיה לך רע. אתה מבין? אני לא אמרתי את זה בשכל. אני קודם כל רוצה שהוא יסכים להכיר בכך, שיבין שאם איכשהו תופס את עצמו, אם זה מחויב, אין לזה פתרון.